וואו, שלום לכולם. אז מאיפה אתם מגיעים אלינו? אנחנו מגיעים מאשקלון. מאשקלון. היום אשקלון, אנחנו מגלים שכל הזמרים מגיעים מאשקלון. יפה. כמה זמן אתם שרים יחד? בערך חודשיים, משהו כזה. חודשיים, זה הרכב חדש. ואיזה שירים אתם שרים בהרכב? בינתיים זה השיר הראשון שלנו. זה השיר הראשון, כזה וואו. פרש, אתם יודעים. וואו, איזה כיף שאנחנו הראשונים לקבל את זה. טוב, אנחנו מאחלים לכם מלא בהצלחה. תודה רבה. ואנחנו מחכים לשמוע. וואו, כל הכבוד, כל הכבוד. אתם רוצים להגיד לי שאתם כולם מדברים צרפתית? וואו. וזה בחודשיים, כל הכבוד לכם. שיר מתוך הסרט שהנערים שרים לקוריסט, נכון? וכל הכבוד לכם, ההרמוניה כל הדינמיקה שלכם, ולרגע זרקתם אותי לסרט ככה, סרט מלפני 20 שנה, שמספר, נכון? כאילו מספר על תקופת השואה. מקסים, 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 אתם נהדרים, ותמשיכו לשיר, זה מביא הרבה אור ותקווה.